אהלן חברים, היום אני רוצה להראות לכם את המוצר החדש של חברת נייטקור, חברת פנסים גדולה מסין, עובד על USB-C, נותן עד 700 לומן, מוצר ממש נחמד. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים קודם כל בקופסה. יש פה קופסה, יש פה דפים, יש פה פלסטיק, מעניין, יש לנו את הפנס. טוב, בואו נראה מה קודם כל מה אנחנו מקבלים. קודם כל החיבור פה זה חיבור C, אז זה אומר שבכל מקום כמעט שכולם משתמשים ב-C, אנחנו נחבר את זה פה, ואנחנו רואים שיש, הוא פתאום נהפך לאדום, וככה אנחנו יודעים שזה בטעינה. אז זה קודם כל איך להדליק אותו, להטעין אותו. עכשיו אנחנו לוחצים על מצב on, יש לנו עכשיו קצת, ועכשיו אנחנו במצב mid, שזה 30 לומן זה בקטנה. עכשיו לוחצים על הכפתור הזה, השני, ועלינו ל-180 לומן. עכשיו 180 לומן הוא אמור לפעול במשך שעה וחצי, ועד 45 דקות בלי הפסקה, פשוט בגלל החימום ודברים כאלה. עכשיו נעבור למצב טורבו, שזה כבר מצב ממש ממש נחמד. פה הוא מסוגל לפעול עד רבע שעה. זה 700 לומן, זה מאוד מאוד חזק. אתם יכולים להרגיש את זה. מאוד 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 חזק. בואו נוריד טיפה. זה קצת, קצת יותר. וזה הממש ממש מעט. וזה אחלה מוצר. מה אני אוהב? אני אוהב שזה בא עם הקליפסים האלה. אז פה אני יכול לחבר את זה למכנס או לאפוד, כנ"ל עם הצ'ופצ'יק הזה. מה אני לא אוהב? אין בזה מצב עיבוב, שחבל. אם היה פה אפשרות לעבב את זה, זה היה מגניב. אני קניתי את זה באתר גירבסט, אבל מוכרים את זה גם באלי אקספרס וכל האתרים האחרים. מוצר מאוד מאוד נחמד, עלה בסביבות 25 דולרים, אם אני לא טועה באמזון נמכר בסביבות 30. זהו, אחלה מוצר, ממליץ בחום.